איך אני יודעת שזה מצלם? זה וידאו? לא, אבל זה וידאו? זה מצלם עכשיו. אבל... לא רוצה לראות את עבודה, נכון מה להביא לי? לא. יופי, יאללה. זה כבר יודעת כל החזייה איך היא נראית. סליחה אמרתי. אני לא רוצה סליחה. אז בוודאי מקליט כאילו. שנייה. זה עדיין צלם. אני בשוק, לא משנה כמה צלמים במצלמה, היא עדיין צלמת. מה, איפה? תראי לי! הוא מחמיד אותו, זה עושה אותו חמוד כילד. לא בצחוק? וואו. איך מקרבים? איך מקרבים? אין פה קירוב. אין פה אפליקציה. אתה יודע, לא איך קוראים כאן. לא רוצה להגיד כיפות פעמים. אבל רציתי להתמקד לי בחזק. זה מעניין. בואי נתנה, אני יכולה לעזור ותראי את כל יואו, זה כאילו לעיין בזה כבר. לא. איך אני להשתמש בזה? למה? לא קיבלנו. עשינו אותי. אני בכל מקום לא עושה לי לא תחזור. לא ראיתי מה שאומרת. אחותי מדברת ככה ב5 חודשים. לא מצחיק. יכולה רצית לעיין בזה? כאילו די. נו, אני רואה. האוכל נגמר לשם. זהו, עכשיו זה קופונים ל... לא יחסה. הייתי את זה! אז נראה מחוליקית. מה? כן, אני נראית מחוליקית. אז יומי. אוף, אין מקום. כן. מה זה מקום? נתקע. אני חוזרת. לא, זה לא נתקע, ממי. זה עדיין מקליט, זה פשוט... אני חוזרת. מה? אני חוזרת.